שלום יוטיוב, כאן אנחנו בסרטון של סרברים. ועשיתי לחבר שלי כזה אוזניים קשה, ותראו בקיצור למה התכוונתי. אני אעשה סרטון הבא, זה יהיה פדיחות, כי תראו כאן יש את הפדיחה, הוא קצת פחות. כאן יש בור מלא מפלצות, הוא ייפול ולא יבין מה קורה, ובהישרדות, כן? אני עשיתי הרבה סרטונים, ראיתם אותי בונים, פשוט לא היה לי, בסוף לא שלחתי את זה, לא הבין את הקול שלי, גם עכשיו לא כל כך, אבל לא נורא. בקיצור, שכחתי להגיד בסרטון שלפני זה, יהיה הסרטון הבא, נדב לא ידע שאנחנו מצלמים, והוא הולך להיכנס לבור מלא מפלצות בהישרדות, זה בטעות שלי שיעשה את הפדיחה. ובקיצור, הסרטון הבא זה יהיה עוד היום, אני מקווה שנהנתם, תעשו לייק או סאבסקרייב, בואו נראה אם שכחתי משהו. בקיצור, לזה קוראים פרק 1, אני אעשה פרק 2. זה היה קצר רק בשביל להסביר. ביי, תודה.